על ידי השייח למשרד ראש הממשלה. ראש הממשלה אמר את דברו בדבר ההישגים שהגיע אליהם ושהגיע לוועדות. השייח אמר לו, קיבלנו את המסמך, נלמד אותו בכובד ראש, אנחנו הצגנו את זה שאנחנו רוצים להיות בתוך חוק הלאום, ישראלים שווים. ראש הממשלה אמר שמי שכותב עליו, שעובר עליו, שהוא מנהל מדינת אפרטהייד, לא מוכן לשבת איתו, אני מבקש לשבת בקול מצומצם, הלך למשרד. השייח אמר, אני באתי עם האנשים האלה, אני אשאר איתם. אני אמרתי שלפני שבוע כתבתי שמי שעושה את זה עתיד להגיע לאפרטהייד, ואני עומד מאחרי זה, ואני לא התנצלתי, כי אני חושב שהחוקים האלה הם חוקים לא טובים. המילה אפרטהייד לא הועלתה בישיבה. בישיבה הזאת לא... אף אחד לא אמר את זה. לא אמרנו את זה, לא כלום. לפני שבוע אני ביקרתי וכתבתי, ואני עומד מאחרי זה. אני חושב שביקרו אותו אנשים חריפים ממני, ולא פתחו את הישיבה.